הקשר שלי הוא שאני אשתו של פיצו, ואנחנו יחד כבר מעל 50 שנה, חיים בכפר עזה, ופיצו זו הייתה יוזמה שלו לעשות כנס של השושלת, בעצם השושלת של הצד שלו, והתגייסנו למשימה, והנה הרמנו אותה. משפחה באה בהמוניה. זה יום מאוד מרגש. את הרוב, חלק גדול אני מכירה, בייחוד את המבוגרים יותר. הילדים ככה יותר שמסתובבים פה הם קצת פחות מוכרים לי, אבל מאוד מאוד מרגש. באמת הם שושלת גדולה. אני כל פעם אומרת שלעשות כנס לשושלת שלי היה הרבה יותר קל, עם איזה 2 שולחנות וחצי. אבל באמת, פיצו השקיע הרבה, יש פה אילן יוחסין ומצגת, ובסך הכל באמת הזדמנות להכיר, גם כשהשושלת גדולה, אז גם בתוכה לא כולם מכירים אחד את השני. אז זה באמת נחמד שבאים ונפגשים. אז נעים מאוד לכולם, אני שר פרנקל, אח של דרור וכפיר שנמצאים פה גם. הבן של איציק פרנקל, שהוא הבן דוד של פיצו ודליה ושושנה, ובעצם אנחנו מהתאומים פרנקל בתוך השבט הזה. השבט, הצד של ציביה היה קלמן שמורדוכוביץ', וציביה שהיא תאומים פרנקל, אז אנחנו מהשבט שמה. גדלנו פה הרבה פעמים, הגענו לקיבוץ, בעיקר חג שבועות זכור לנו, והיינו פה המון בברכה והמון במדשאות. ולאבא שלי, איציק פרנקל, זיכרונו לברכה, שנפטר בערב כיפור האחרון, היה מאוד מאוד חשוב הקשר עם המשפחה, הוא מאוד אהב את כולם, ודאג לקחת אותנו לכל המפגשים המשפחתיים, וככה נוצר קשר טוב עם כולם, וכבוד הוא לנו להיות פה, ולהיפגש עם כולם, ולהכיר גם את הצאצאים. פיצו, אתה אגדה, באמת, גם כל הביקורים יחד עם ציפי אצל אבא שלי, בשנה וחצי האחרונות, לעולם נזכור לך את זה, וכמה התרגשת כל פעם להגיע ולפגוש את איציק, ולהחמיא לו ולהוציא ממנו את הדמעות. כמו שדיברו עליך, שגילו פתאום שאתה רגשן, ככה אנחנו גילינו אצל אבא. וזהו, שבאמת נשמור על קשר. קיבוץ כפר עזה בשבילנו זה משהו שגדלנו עליו, ועל פיצו וציפי והבנות המקסימות שלכם, אני היום יש לי 3 בנות, אז אני אומר, זכיתי להיות פיצו. זהו, שיהיה חג שמח לכולם, ושנדע רק בשורות טובות שנפגש בכאלה שמחות. תודה. קשה לי לתת ביטוי במילים למה שמציף אותי. אני נרגש, אני נפעם, חיכיתי למשהו יוצא דופן, ומה שמתחולל פה ומה שמתחולל בי זה הרבה מעבר לכך. זאתי משפחה אהובה, שחלקה אפילו לא הכרתי בפרצוף, ידעתי על קיומם של אלה ואחרים. זה חלום חיים שהגשמתי היום, ואני כל כך שמח שהמשפחה שיתפה פעולה, והנה אנחנו מתכנסים פה, 120 איש, מתוך 156, חלק בגלל מגבלות לא יכולים להגיע, חלק מסיבות אחרות, אבל מה זה חשוב, הטובים פה. אז באמת יש לי משפחה נפלאה, ואני שמח, אין לי מילים, פשוט כל מילה לא תיתן את העוצמה. אני לא מצליח למצוא מילים לבטא את הרגשות שלי.